היי חברים, מה קורה? אני נועה מחבורת אוספיי נרף וזה גיא מחבורת אוספיי נרף, והיום אנחנו נציג לכם נרף מיוחד. בזמן האחרון השם מודולוס הסתובב ושמעו אותו בכל העולם במי שמבין בנרף, כי זאת הגרסה החדשה שכבר היא לא כנראה חדשה כזאתי שנרף הסבו המציא. אז חברים, זה הנרף המודולוס הראשון שעליו הכל המציאו. אז זה המודולוס, אפשר לומר אפילו המודולוס הבסיס, כי זה המודולוס הראשון שהמציאו. אז הוא מודולוס מעולה, המון טקטיקות רייל, אנחנו מתים על הרובה הזה, יש אותו הרבה בחבורה, כמובן שקנינו אותו בחו"ל, המחיר פה בארץ מטורף, עד השמיים. בואו נתחיל בסיקור שלו. יש לו מלא טקטיקת רייל, יש לו פה אחת, יש לו פה אחת, יש לו פה עוד אחת, יש לו כאן ויש לו כאן. זה מה שמיוחד במודולוס, שיש לו המון טקטיקות רייל והוא בא עם המון מודים. המודולוס בא מהשם מודים, מוד, שמתחברים אליו המון מודים וגם מוכרים אותם. עליהם אנחנו כבר נסקר באחד הסיפורים הבאים. מתחבר לו קאט, מתחבר לו מעריך קנה. יש לו פה מקום למחסנית. מחסנית ממש טובה. תכף נדבר עליה. הידית שלו הוא כאן, הוא נורא דומה לרפיד סטרייק חברים. יש לנו אותו, אני יודע, הוא נורא מבוקש והם מבקשים, נעשה עליו באחד הסיכורים הבאים. הוא לא אוטומטי מלא, מה זה אומר? שאנחנו פשוט... רגע, בוא נמצא את הקומבינה, אוקיי. אנחנו לוחצים ככה והוא לא יורד כל החיצה, צריך לראות ככה. אוקיי, בניגוד לרפיד סטרייק שאתה פעם לוחץ עד הסוף על ההדק והוא פשוט יורה לך עד 18 חצים בטיל. כמובן שהוא יותר רחוק, את זה כבר נראה במבחן ירי עכשיו. יש לו אחלה אג'נדו, פותחים אותו סוגרים, יש פה מיוחד לאצבעות כזה, פתוח. רגע, הנה נעשה את הקומבינה שהוא יעבוד. אבל אי אפשר לעשות ככה, מכיוון שהאג'נדו לא סגור. אז סוגרים אותו ועושים את זה כך. יש לו כוונת מתקפלת, כוונת מובנית. אנחנו מספרים לכם על זה הרבה, אבל הנה סוף סוף המודול שאנחנו מדברים עליו ואומרים מה שמחזיק בעצם את הכוונת הוא נורא חזק ונורא יציב, שזה יתרון. ובואו נראה לכם מה בעצם מקבלים עם המודולוס הזה והמודים שהוא בא. אז חברים, זו הידית שלנו, ידית מעולה, מסיבית, חזקה, נהדרת, ממש טובה, היא קצת נפתחת כאן, מכניסים אותו כאן, נוחה ברמות, אפשר גם לשים אותה כאן בצד, יכול לטקטיקת רייל, נורא נוח. בואו נעבור לדבר הבא שצריך לשים. אפשר לשים איזה מעריך קנה, אהוב עלינו במיוחד, מכניסים אותו כך, יש לו שתי טקטיקות רייל, אחד כאן ואחד כאן, נורא כיף, ועוד יתרון, יש לו עוד חיבור, ככה שאפשר לחבר מיליון. בואו נעבור לתוספת השלישית, זוהי הכוונת, אחלה כוונת, בואו נשים אותו כאן לדוגמה. אנחנו אוהבים לפעמים לשים את הכוונת הזאת כאן, או אפילו לשים שתי כוונות, ככה שאם אתה פתאום רוצה לרסס ובא לך טכניקה יותר טובה, או שבא לך לעשות, פשוט ככה ויורה כך, טק טק טק, נורא כיף. ובואו נראה לכם את התוספת האחרונה, זה די שימושית, זוהי הקאט שלי, הקאט של המודולוס. היא לא כזאת טובה חברים, שימו לב, היא די מאפנה, אבל יתרון עצום בה שאפשר להכניס עליה מחסנית, כל מחסנית שהיא, ובואו שנייה נדבר על המחסנית, 10 כדורים שלו. אז חברים, זאתי המחסנית שלו של 10 חצים, אנחנו ממש אוהבים אותה, זה המחסנית המועדפת עליי ספציפי, היא נורא טובה והיא גם נורא חזקה. החצים של המודולוס נורא טובים ועמידים כמו הזומבי, היא בקושי נתקעת, מכניסים אותה עם מחסנית בננה של 10,
אפשר לחבר אותה לכל רובה, וגם אפשר לשים כאן כל מה שרוצים. אם לא יש לכם טוב, אז אתם ממש משחילים את היריב שלכם, או גם עושים את ה-18. קאט, אנחנו מעדיפים להשתמש בקאט של הרטליאטור. היא קאט מעולה, היא נכנסת פה בדיוק כאן למקום שהקאט אמורה להיות, כך בניגוד לקאט הזאת שהיא חלקה והיא לא מתייצבת על החולצה. מאוד גמישה הקאט של המודולוס, וזאתי נורא חזקה ואפשר לראות באמת נורא טוב. יש לו אחלה של ידית קל לנסיעה, אין לו סלינג פוינט שזה די חבל, אפשר כאן לשים בקאט. העיצוב שלו נורא יפה, אנחנו ממש לא עומדים לצבוע אותו. אני עוד לא הבנתי כאן את הקטע הפתוח, זה לא באמת מפריע לי. היה כאן, נכון? נורא נוחה כאן, ממש זה עבה, חזק, מסיבי וטוב. מכניסים כאן הסוללות, כאן בפנים 4 סוללות של AA, כאן או כאן מכניסים, וזהו. בואו נעבור למבחן הירי שלנו ענקי. אנחנו נתחיל ונראה 10 חצים, 2 חצי אין סטרייק אליט והשאר מודולוסים. נכניס נפיל חשמליות ובואו נתחיל ונראה. אז חברים, אנחנו חיכינו 20 שניות וכבר שהרובה מוכן לירי, בואו נראה. כמובן זה יהיה בדיוק מהיר, בואו נראה. חץ ראשון כאן ב5, גם 14 וחצי, זה ה-15, אף אחד לא לקח אותו, לא נורא, רובה חשמלי בכל זאת. ובואו נמשיך בסיכום. אז חברים, זה הנרף מודולוס שלנו, עליו הכל התחיל. אנחנו נורא שמחים וגאים שיש לנו אותו. יש לו עוד כאן כוונת והייתה ששכחנו. זה המודולוס במלאו, אפשר לחבר לו עוד המון תוספות. אנחנו נורא נהנים ממנו, יש אותו הרבה בחבורה. וזהו, תודה רבה, אני הייתי נועם. ואני הייתי גיא מאוספי הנרף. ואנחנו נתראה בסיכום הבא. ביי!